ترسم لي حذاء. رسمتي. مالا تدلع دون؟ אתה גנב, מניאק. בשבוע שעבר קניתי אצלך מצרכים ולקחתי לי 20 שקל מיותרים, בן זונה. אתה מרמה אותי בחשבונות ואומר לי דברים מיותרים שאף פעם לא לקחתי. אתה מרמה אותי בעודף. יא חרא, אתה פסי רמאי. ואפילו שבוע שעבר שביקשתי לחם לבן ואמרתי שאין, ואחר כך ראיתי ששמעת בצד לצעירה הזאת שאתה מת לציין, מניאק. אני יודע שאתה לא רושם מצרכים, והלשנתי עליך למס הכנסה, שלא תחשוב שלא הלשנתי. אתה מגעיל וגנב, מניאק. אל תקרא לי פרסי, אחרון שקרא לי גנב, פתחו לו את הצוואר. אל תאיים עליי, יא בלאד. יבואו לפה כל החוקרים של מס הכנסה ואני אקרא את כולם. לך, לך, לך מפה, יא כבאב. אני גנב? אני? אין לך מה לעשות בחיים? תולעת. מה להביא לך עכשיו? אני אקח לחם אחד, חלב, קוטג'. אחד קוטג'. בן זונה, אני לא חוזר לפה בחיים. חכה, חכה, תחזור לפה פעם. יא בלאד.